אנחנו מודים לגאון הרב קלמן בר, שברוך השם מכבד אותנו כמדי שנה והולך לעוד ועוד התוועדויות, ברכת ימים על ימי מלך תוסיף, שנותיו כמו דור ודור, יישר כוח גדול. נמצא איתנו כאן מר אליהו יוסיאן, שכפי שאמרתי, אתה זוכה ברוך השם לקדש שם שמיים, להגיד את הדעה האמיתית, דעה צרופה, ביטחונית, אמיתית, ואני חושב שכל מילה שאני אומר היא מיותרת, אז נבקש מכל הקהל, אני רוצה שכבודו יכבד אותנו בדברי ברכה, גם לכבוד חג הגאולה, שנזכה לגאולה כבר. שלום לכולם. אז נאמר לי ככה, יש לי 25 דקות ואני חייב להיות כפוף לפקודת צהל. שמי אליהו יוסיאן, נולדתי באספהאן לכל דוברי שפה פורסית. כן. יליד 1980, בדיוק שנה אחרי עליית המהפכה האסלאמית, אז ככה שחונכתי על ברכי המהפכה האסלאמית בכל המובנים האפשריים. עד גיל 18 הייתי באספהאן, 3 שנים למדתי הנדסה אזרחית, שנה רביעית עזבתי את הלימודים, עליתי ארצה לבד, הייתי חייל בודד, עולה בודד, התגייסתי, לא היה לי סיווג ביטחוני, אחרי 7 חודשים השתחררתי, עשיתי מבחני אמן, עברתי את הכל בהצלחה, עד שנפל לי על הסימון, אמרו אין לך סיווג ביטחוני, משפחה דרגה ראשונה עדיין באיראן. אוקיי, מה לעשות? אמרו לי, כל עוד הם לא עלו לארץ, אנחנו לא יכולים לתת לך סיווג. אז התחלתי לשווק את מדינת ישראל ולשלוח תמונות ולספר על מדינת ישראל דברים טובים ו... כן. או בשפה אחרת דרבנתי את האחים שלי, כולם עלו אחריי, יחד עם הורים. 15 שנה הייתי ביחידת 8200, מקצה לקצה תפקידים פיקודיים, הדרכתיים, מודיעינים, הפקתיים. ובשנים האחרונות היום אני חוקר במכון מחקר משגב לביטחון לאומי, כבוד גדול. אני כפוף למאיר בן שבת, ממייסדי הסכם אברהם מאחורי הקלעים, עבד קשה לטובת מדינת ישראל. ומה אני מנסה להגיד ב-20 דקות שנשארו? אחד, זמן מבורך גם לאחל חג שמח לכולנו, וגם להגיד ברוכים הבאים לחטופים שחזרו הביתה לשלום, ומאחל לשאר החטופים גם שיחזרו לשלום הביתה במהרה ובימינו. עכשיו לדעתי שמענו המון, בוא נגיד, פרשנויות ביטחוניות, גם ממני בכל מיני הזדמנויות שהייתי על מסך, ובטח ובטח גם מאחרים. אז אני רוצה לתת צבע אחר לכל האירוע הזה. ומה הסיפור? שהאירוע הביטחוני שאנחנו שומעים זה האירוע בקצה. אבל הסיפור האמיתי הוא אירוע אידיאולוגי, תפיסת עולם. אם אתם נותנים שטר של 100 שקל לקפיטליסט, ואת אותו שטר של 100 שקל לסוציאליסט, השטר 100 שקל זה אותו שטר. אבל האם קפיטליסט וסוציאליסט משתמשים באותו דרך בשטר של 100 שקל? זאת אומרת, תפיסת עולם של כל בן אדם משפיע על שימוש בכסף. לכן, בכלל כל התפיסה הכלכלית נשענת על תפיסת עולם של בן אדם.
גם אומרים תנ"ך, יש לו 70 פנים לה. התורה אותו תורה. מה גרם שיש 70 פנים לתורה? פרשנות, תפיסת עולם של אותו בן אדם. צבא וביטחון ומדיניות גם זה אותו סיפור. שמביאים חומר באמן, ועכשיו צריך ללמוד לקרוא את החומר ולנתח אותו. יוסי מנתח שיטת א', ודוד מנתח שיטת ב'. החומר אותו חומר, התורה אותו תורה, השטר אותו שטר. מה שמשפיע על ניתוח הוא חומר המחשבה. לכן מכלכלה עד צבא בביטחון עד פירוש של תורה, הכל יושב פה. ומה הסיפור פה? איראנים המצאו שחמט. השחמט הנוכחי שאנחנו רואים זאת המצאה איראנית. ובשחמט הזה יש המון תפיסת עולם. ובואו נראה אם אנחנו מוצאים את זה גם ביהדות סלש לאומיות יהודית, כן או לא. אחד, צבעים של שחמט. מה הצבעים שלו? או שחור ולבן או חום כהה מול חום בהיר. מה שכן, איראנים מאמינים טוב נגד רע, אור נגד חושך, טהור מול טמא. גם בתפיסת העולם הדתי שלהם וגם במשחק שחמט שלהם זה אותו סיפור. מוכר לנו ביהדות? להבדיל בין קודש לחול וכולי. משחמט עד יהדות. עוד נקודה. מתי נגמר המשחק בשחמט האיראני? מתי שנרצח המלך. זאת אומרת, בלי מנהיג אין משחק. בואו נעבור ליהדות. בלי משה רבנו, עם ישראל היה יוצא ממצרים? צריך מנהיג. אין משחק. אם אין מלך, אין שחמט. נגמר. אם אין מנהיג, אין ארץ ישראל. גלות. עוד דוגמה. אם כל השחקנים נהרגים, ורק מלך נשאר. יש משחק? לא, כי אחרי שתיים או שלושה תהליכים, המלך נתקע ורוצחים אותו. זאת אומרת, מעבר לזה שלמלך יש חשיבות ואסור לו להירצח, צריך גם לשמור על חיילים. פיל יש לו את התפקיד שלו, וסוס יש לו את התפקיד שלו, וחייל יש לו את התפקיד שלו. האם זה אומר השחקנים הם פחות חשובים? לא. לכן ביהדות גם אפשר להגיד בזהירות, בניגוד לעולם החילוני ליברל שמקדש את השוויון המוחלט, יהדות מקדשים את הייעוד. לסוס יש את הייעוד שלו ולפיל יש את הייעוד שלו ולחייל יש את הייעוד שלו. גם ביהדות לאישה יש את הייעוד שלו ולגבר יש את הייעוד שלו. זה לא אומר שהם לא שווים, זה אומר שלכל אחד יש את הייעוד שלו. וזה מה שהעולם המערבי החילוני ליברל מפספס ותמיד חושב שאין שוויון, למרות שמקדשים ייעוד. גם איראנים מקדשים ייעוד, לא בהכרח השוויון האבסולוטי. עוד דוגמה, מתי נגמר שחמט? שהמלך נרצח. ומתי מלך נרצח? מתי? כמה זמן שייקח? אין זמן בתפיסה התרבותית האיראנית לזמן, אין משמעות. ההפך הגמור של העולם המערבי. כדורגל, כדורסל או לא כל משחק אחר פחות או יותר יש לו 90 דקות, 40 דקות, 20 נקודות, לא משנה איזשהו זמן יש לו דדליין. בתפיסה איראנית לזמן אין משמעות.
משחקים כמה שמשחקים. המטרה מקדשת את האמצעים. המטרה לרצוח את המלך. זה לא משנה כמה זמן זה ייקח. בואו נעבור ליהדות. המשפט האחרון של אגדת פסח. עד שנה הבאה בירושלים, הבנויה. נחזור ללפני 1500 שנה. תחת האשורים, בבלים, איראנים, פורסים, נאצים, ערבים, לא משנה. אמרו והתפללו עד שנה הבאה, ירושלים הבנויה. בעולם החילוני ליברל, ואני מקבל על זה המון הערות, כי אני אנטי חילוניזם ליברליזם, ולא מדגדג את הסוכנויות ידיעות למיניהם. בעולם החילוני ליברל מקדשים היגיון, מטריאליזם. 2+2=4. אין תפיסה תיאולוגית. לכן שום דבר לא היגיוני לא נכנס לתפיסת עולם שלהם. האם נשמע היגיוני שלפני מאות שנים אבותיי באו ויגידו עד שנה הבא ירושלים הבנויה ברגע שלצורך הדוגמה תחת רומאים אפילו לא היו מאשרים ברית? היה נשמע היגיוני? אם היה חילוני ליברל לפני 1,000 שנה תחת רומאים והיו נותנים לו להתפלל דבר כזה, מה היה אומר? משוגעים? תחת רומאים לא מאשרים ברית. מה אתה רוצה עד שנה הבאה תהיה בירושלים? ועוד מה בנויה? לא רלוונטי כי לא מתכנס להיגיון שלו. ואם הוא לא ראה, אז מי אמר עד שנה הבאה ירושלים הבנויה? בן שלו. ואם הבן לא רואה? נכד שלו. ואם הנכד לא רואה? נין שלו. אז אני יד ראשונה של גלות. אף אחד לפן אחוריי לא ראה. אני פה? כן. אני אספהני. אבותיי, לפני איקס שנים יצאו מבבל, התמקמו באיזושהי עיר בשם דארול יהוד, שהיום קוראים לו אספהן. אני יד ראשונה של אבותיי שיצאו מבבל. עכשיו, מאות שנים הם אמרו עד שנה הבאה, הם לא ראו, אני פה. וזה השחמט האיראני. אורך רוח וצדקת דרך. לאיראנים, במובן המשחק, יש אורך רוח. בכלל לא משנה כמה זמן ייקח משחק שחמט. שבוע, שבועיים, 3 שבועות, לא רלוונטי הזמן. אורך רוח. גם ביהדות לא רלוונטי הזמן. עד שנה הבא, ירושלים הבנויה. שנה, שנתיים, 20 שנה, 30 שנה, 100 שנה, 1,000 שנה, לא רלוונטי זמן. עד שנה הבא, ירושלים הבנויה. אורך רוח. ומאפיין השני, צדקת דרך. האיראני מאמין באמונה שלמה שצריך לרצוח את המלך של השני. הוא מאמין בזה. האיראני מאמין שהוא בוס של מזרח התיכון. לא משנה כמה תטילו עליו סנקציות, כי הוא מאמין. אז מעל 40 שנה הם בשלטון, הרפובליקה האסלאמית של איראן, תחת סנקציות, רלוונטי סנקציות, לא רלוונטי. איך שלנו לא היה רלוונטי שנהיה תחת רומאים או בבלים או. לא רלוונטי ברגע שיש אמונה, לא רלוונטי תחת איזה סיטואציה תהיה. אפילו תחת רומאים שלא נתנו לעשות ברית, אמרנו עדיין עד שנה הבאה ירושלים הבנויה. לא רלוונטי כמה יטילו על איראני סנקציות, כי הוא מאמין באמונה שלמה שמגיע לו לנהל את מזרח התיכון, הלפחות שלו. לא רוצה להפוך את זה לעניין ביטחוני, אבל מינימום שלו. כי הוא מאמין בצדקת דרך שלו.
ולכן מעל 40 שנה איראן עם הרפובליקה האסלאמית של איראן בשלטון, בואו נוריד ביחד 8 שנים מלחמת איראן-עיראק שהיו בבוץ, נשאר פחות או יותר 36 שנים. בתוך 36 שנים האלה, כמעט 20 שנה בנטו, הם תחת סנקציות הכי אכזריות שיכול להיות, ובכל זאת שולטים על עיראק, לבנון, סוריה, תימן, עזה. בלי מלחמה, כל 7 שנים, פחות או יותר, הם התחילו להשתלט על מדינה כלשהי. בלי מלחמה. האמריקאים הביאו טנקים ומטוסים ומסוקים והפילו את סדאם חוסיין וכולי, ובסוף גם עזבו את עיראק ואפגניסטן ויצאו. איראנים לא הביאו את הטנקים ולא נלחמו, ובסוף גם שולטים על הכל. כי אחד, יש אורך רוח, משחקים את המשחק. עד מתי? עד שנה הבא ירושלים הקטנה. ושתיים, יש צדקת דרך, הם מאמינים. מה שיש ביהדות, יש גם בתרבות הזאת. עכשיו מה הסיפור? באו באנשים, מי שעוקב אחרי הרב קוק, חוץ מתמונת רבנים שהיה לה על השולחן, היה תמונה אחת גם על השולחן שלו. והתמונה לא היה רב, אלא מי היה? מי היה? תיאודור הרצל, זכרו לברכה. ואז שאלו אותו, הוא אתאיסט. שאלו את הרב קוק, איך יכול להיות סביב כל התמונות של רבנים תיאודור הרצל? ומה הוא אמר? גם הוא צדיק. שאלו אותו, איך יכול להיות הוא צדיק? הוא אמר, אם לא היה צדיק, מישהו אחר היה מביא את הבשורה של הקמת מדינת ישראל. ובאותו תיאודור הרצל רשום בספר זיכרונות שלו, מה הכי חשוב לעם ישראל? הלאומיות היהודית. מה שהיום בעיני חלק מהמגזר הישראלי נראה דברי כפירה וגזענות, ובעיני תיאודור הרצל בספר זיכרונות שלו, הלאומיות היהודית, המשפט האחרון של אגדת פסח עד שנה הבא ירושלים הבנויה, זה היה הדבר הכי חשוב. אז הרעיון הזה עבר לידי עוד חילוני, אולי אתאיסט, בן גוריון, שהוא ניסח את מגילת עצמאות. מעל 20 פעמים רשום במגילת עצמאות מדינה ומדינת הלאום של העם, מעל 20 פעמים מילה יהודית. וכל מי שנלחם בקפלן וצועקים דמוקרטיה, אפילו פעם אחת לא רשום דמוקרטיה. אז בעיני בן גוריון דמוקרטיה הייתה יותר חשובה או מילה יהודית? יהודית. ותחת הלאומיות היהודית באו וחתמו על מגילת עצמאות. כמה אנשים חתמו על מגילת עצמאות? 37 אנשים. מתוך 37 אנשים שחתמו על מגילת עצמאות, אותה מגילה שנכתבה על ידי חילוני אבל לאומי, כמה מתוך 37 החתימות האלה הם חתימות של מסורתיים ושומרי מצוות? וכולם נותנים מספר נמוך. 23. ולמה כולם נותנים מספר נמוך? כי הזרם החילוני ליברל שדד את ההיסטוריה היהודית. בנו אצלכם נרטיב שציונות המודרנית היא ציונות חילונית, למרות שלא נכון. ציונות המודרנית היא ציונות יהודית. זה לא ציונות חילונית ולא ציונות דתית. והיה הסכמה רוחבית בין החילוני הלאומי שרשם את מגילת עצמאות לבין המסורתיים ושומרי מצוות
עד כדי כך שמתוך 37 חתימות 23 מהם היו מסורתיים ושומרי מצוות. אבל בשנים האחרונות ותחת אותו לאומיות יהודית המלחמות שהיו ניצחו, כי הייתה אחדות, אחדות בין חילוני לאומי שקידש לאומיות יהודית לבין מסורתי ודתי, ולכן ניצחו את ירדן וניצחו את מצרים. אבל שנים האחרונות הגיע ליברליזם. ליברליזם אומר קדושת אינדיבידואל, כל אחד הוא עולם ומלואו. כל אחד הולך לקפלן, צועק דמוקרטיה. כל אחד חושב שהוא קין. האגרוף הזה שהיה שקראו לו לאומיות יהודית ואחדות, החילוניזם, ליברליזם פתח אותו והפך אותו לבודד. כל אחד מרגיש הוא מלך. כל אחד צועק דמוקרטיה. ואין אחדות. במגילת עצמאות זזה. חלק אומרים דמוקרטיה, ליברליזם, וחלק אומרים מדינה יהודית. עכשיו יש קרע בין העם. אותו אחדות אין. עכשיו מוחמד בעזה רואה את הסיפור. את מה הוא רואה? שיש פה בלגן. הוא לא צריך אמן. הוא לא צריך 8200. הוא לא צריך חטיבת מחקר. מוחמד רואה שיש פה בלגן. הוא לא צריך את החוכמולוגים וניתוח ומכוני מחקר. מוחמד רואה שבינינו יש בלגן. החוכמולוגים, הנאורים, החילוניים ליברליים, המשכילים שחושבים שופכים אור על העולם, מתפלפלים בחדשות האם הטייסים הם משתמטים או סרבנים או לא מתנדבים. מחפשים מינוח משפטי, נכון? נכון? אבל מוחמד רואה שיש פה, לא מעניין אותו ניתוח משפטי. מספיק שרואה שיש פה, מוחמד הולך לישון מחר בבוקר, מתעורר, רואה יום כיפור, בדיזינגוף, מה קורה? הפריעו בתפילות. השיח הנאור, החילוני-ליברל, המשכיל, האם יש הפרדה, אין הפרדה, שוויון מגדרי, לא שוויון מגדרי, לא רלוונטי בכלל, כי מוחמד רואה שיש פה בלגן. סוכות? מותר לשים סוכות או אסור לשים סיכות? והחילונים ליברליים בצורה נאורה מאוד שוב פעם מנתחים את האירוע, נכון? אבל לא רלוונטי, מספיק שמוחמד רואה יש פה בלגן. ובחקירות שלהם שחקרו אותם, למה בחרתם את התזמון הזה? אחת הסיבות שגם בערוץ 12 ו-13 פרסמו את זה, שמוחמד אמר בחקירות שלו שאנחנו אמרנו שיש פה בלגן. אמרנו בוא ניכנס 10 ראשונים. אם הורגים אותנו, גם עדן כפול 72 שמבטיחים. ואם לא הורגים אותנו, כמה נכנסו עד הסוף? 3,000 מחבלים נכנסו. הלך להם פה, כי יש פה בלגן. ועכשיו אני משאיר את החלק הזה לסיום, שבעזרת השם. בואו נגיד במעמד קדוש הזה, שיהיה תמיד אחדות בין עם ישראל. בעזרת השם שחיילי מדינת ישראל יילחמו בגאון, ינצחו בגאון,
יביאו את הטעם המתוק של ניצחון לעם ישראל ויחזרו לשלום הביתה, אמן ואמן. רבותיי, יישר כוח, באמת יישר כוח, חזק ואמץ, תמשיך.